עכשיו כשאני רואה את הסרטון זה נותן לי בוקס בבטן בדיוק כמו בפעם הראשונה שראיתי אותו. החטיפים שלנו בדרך כלל זה רגע קטן כזה של אושר, של איזה חיוך, ופתאום לראות תסכול וקושי מאוד גדול במשהו שהוא נראה לרובנו טריוויאלי לעשות, גרם לי מפח נפש מאוד מאוד גדול. היה לנו ברור שזו המשימה שעומדת בפנינו, להנגיש את אריזות החטיפים שלנו לאנשים עם מוגבלויות. הכל התחיל לפני שנה בערך, קיבלתי שיחת טלפון מבחורה בשם ורד, משווה פיתוח. היא מספרת לי על המיזם שווה פיתוח, שהוא שותפות של הג'וינט וציונות 2000. שווה פיתוח קם על מנת למקסם חיים עצמאיים של אנשים עם מוגבלות במרחב הצרכני. הרעיון המרכזי הוא להזמין חברות עסקיות, לפתח או להתאים מוצר או שירות מתוך הליבה העסקית שלהם עבור קהל צרכנים שהם אנשים עם מוגבלות. אחד הנתונים שאנשים לא מכירים, והצגנו את זה לשטראוס, זה ש17% מהאוכלוסייה הם אנשים עם מוגבלות. אנחנו מדברים על 1.5 מיליון אנשים ו250,000 משפחות לילדים עם מוגבלות. זה קהל עצום. במהלך שווה פיתוח עשינו קבוצת מיקוד, ואחד המשתתפים אמר לנו שהוא פשוט לא מצליח לפתוח לבד שקית של טפו צ'יפס. הרמנו טלפון לשטראוס, ומשם הכל ממש טס. תחושת הבטן הייתה, הולכים על זה. מפתחים אריזה נגישה יותר. תהליך פיתוח מוצר הוא תהליך מורכב שמעלה המון שאלות. אז החלטנו לענות לכל הסימני שאלה עם סימן קריאה, מתוך הבנה שגם תוך כדי תנועה אנחנו נעמיק ונלמד את הקהל הזה ואת הצרכים שלו עם הזמן. בסוף ההבנה שלנו הייתה שזה ווין ווין. ווין עסקי מצד אחד, לתת מענה לקהל שהוא גדול ולכן מעניין מבחינה עסקית, וווין ערכי. חיברנו את שטראוס למחלקה לעיצוב תעשייתי, המכון טכנולוגי בחולון, HIT, ושם שטראוס נחשפה באקדמיה ועם הסטודנטים לתפיסה של עיצוב מכליל, שמשנה לחלוטין את התפיסה של פיתוח מוצר. אנשים עם מוגבלות הם לא באמת מוגבלים. אנחנו כחברה מייצרים להם מוגבלות כי אנחנו לא מתאימים להם את הסביבה. עיצוב מכליל מדבר על לעצב לקבוצת קיצון, לאנשים עם מוגבלות מסוימת, אבל לא לעצב להם מוצר שיתאים רק להם, אלא לעצב מוצר שיתאים למיינסטרים. החלטנו לקחת את זה כאתגר, כתרגיל במחלקה לעיצוב תעשייתי, לעצב אריזות מכלילות. אני בהתחלה מאוד חששתי, זה גבולות גזרה שלא פעלתי בהם בעבר בכלל. זה עיצובים חדשים, זה גרפיקה אחרת. זה פשוט להחליף את כל המקטים הקיימים בכל המחלקות. אז מפה התחלנו לגזור אחורה ולהבין איך עושים את זה. הגענו להחלטה חד משמעית שהפתרון זה בעצם שינוי של ציוד קיים. עכשיו יש לנו אריזות והגיע הזמן לבדוק האם זה באמת עובד. אז יצאנו למחקר, הבנו תוך כדי תנועה שאין קבוצות מיקוד לאנשים עם מוגבלויות, ובעזרת שווה פיתוח הצלחנו לייצר מדגם של אנשים שעזרו לנו באמת לוודא שאנחנו עם פתרון מונגש יותר לקהל היעד. תוצאות המחקר היו מובהקות. 70% הצליחו לפתוח את האריזה, שזה 30% שיפור ביחס לאריזה הקיימת, וגם מהירות הפתיחה השתפרה. לנסות להשפיע ולעשות שינוי במשהו קטן ביום-יום, משהו שהוא טריוויאלי לכל כך הרבה אנשים, ולהפוך אותו לטבעי וקל יותר, בשביל מי שעד עכשיו לא חווה את זה ככה, זו משימה שאנחנו גאים להוביל.